אהלן, סדנה מצוינת שאני יכול להגיד מספיק טיפ אחד קטן שתיקח מזה ותיישם טיפ אחד קטן פרייסלס, דברים שהם שווים הרבה הרבה יותר כסף מהסדנה עצמה. לקחתי פה הרבה טיפים קטנים וגדולים, ויחד עם כל מה שרובי דיבר עלו לי גם כל מיני רעיונות שכתבתי, וזה פשוט זה זמן שאני ממש ממש שמח שהגעתי. בכלל כל הסדנאות פה מעולות, איכותיות, נותנות הרבה מאוד דברים. הרעיון זה באמת להגיע, לשבת, להקשיב אפשרו הראשונה, כי אז אתה לא מדבר עם אנשים אחרים וממש ליישם את הדברים, שזה בסוף העניין. אני יכול להגיד משהו קטן, שיש משפט שאומר שהגשר שהכי קשה לחצות זה גשר שמחבר בין מילים למעשים. אז בואו נלמד ליישם את הדברים בפועל בשטח, ורובי נותן פה כלים מאוד יפים. תודה רבה רובי. תודה רבה מאיר, שמחנו שבאת. גם אני.